שלום לכולם, אנחנו בסרטון ראשון בסקייבלוקס, בלי פיילים בכלל, אנחנו מקווים. אני פה עם המית. וכן, אני עם המית, זהו, זה מה שיש לי להגיד. אני אראה להם את, את השרת, כאילו את, את השופ והכל, אתה בינתיים תאסוף עצים, אני אבנה אחר כך את הקבלסון ג'נרייטור, אני אדגים. למרות עקרון זה שרת סקייבלוק, יש בו עוד דברים. השופ הוא ממש מגניב, זה טריידים עם וילג'רים, זאת אומרת. בוא נלך אליו, אתה שם לו שלוש, כמו נקבלשטון, מוביל לך כובע, חולצה, מכנסיים, נעליים, whatever. כן, זה ממש רק מגניב, ואני לפחות מקווה שאנחנו נתקדם בזה, ויהיה לנו כזה צ'יט, נהיה כמו עם צ'יטרים כאלה, עם פול דיימונד, ונראה לי באמת זה שרת ישראלי, כולם פה, עומרי, הדידוש, יש פה משקום להדידוש. הלו. ידעת, עקפה הייתה לי בציון. אה? עמית? עמית? רגע, יש מישהו שמטרד אותי, תסתכל. Message me the color on empty device and give it 64. מה? עמית? אתה רוצה לספר לי משהו? אני יודע, אני יודע, הוא חושב על גרין. הנה, אז איך שבונים קובסון ג'נרייטור, אתם פשוט שומרים בלוק, שומרים שתי בלוקים פה, שמים, אופס, פאק, לא, עמית לא ראה את זה, מעולה, עמית הרואה הוא מתעצבן עליי, אבל בסדר. עמית לא נראה לי בשיחה, אז זה עוד יותר טוב, זה... לא, לא, אתה לא ראית שום דבר, וככה בונים קובסון ג'נרייטור. לא נופע לי שום דבר, עמית. שום דבר. יש לי את זה פה. טוב, אני אחשוף את האבנים. בתוך הצ'אט, אתה... The ship god what ארד זוקרמן. יאללה, שלח לי. שלח לי. נו, איפה הפיקקס? מה יש לך? זה רק כאילו יש לך לאגים כאלה. אתה זז כמו צ'יטר, נשבע לך? אני לא צ'יטר. אתה כמו במשחקים האלה של פעם שלא היה מוד של הליכה. היי גל, 3006, you remove it me. סלינג 64 ועוד 64 ועוד 40 קאבלסטון. יש לי חצי לב, אבל בסדר, אני... מה זה? צריך איכשהו, צריך לעשות איכשהו, יש שיטה בטוחה לבנות את זה. The safe way. נעשה ככה, אז תקן. לא, לא צריך, safe way זה לא חשוב. זה מה שאני הולך לעשות עכשיו. אותו סם, אתה עושה. אני יודע איך לעשות, אני יודע, אני יודע, זה פשוט... ככה וככה זהו. לא חיביתי, לא חיביתי, אל תדאג. תראה, תראה, שוברים ולוקחים. זהו, זה גם סרטר מה... רגע, רגע? רגע, שנייה. אני רק רוצה לבדוק משהו, חכה. הנה, זה בסדר, הנה, זהו, לא, זה בסדר. למה נשים פה? לא דווקא. אני רוצה לשים מאחוריך. למה? כדי שלא תיפול מהקצה של המחק. לא, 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 תשים שנייה את הדירט, אני אבנה פה רגע. תשים את הדירט, תשים. איפה? איפה ששברת. פה. לא, לא, תשאיר, תשאיר, זה יותר נוח ככה לעשות. אז תשאיר, שיהיה ככה. בינתיים, לא יודע, לא יודע מה אתה עושה. להתחלה תמיד משעממת בסקייבלוק, זה כמו בסורווייבל. אז כן, אני פה, לא יודע, תתחיל לעשות פארם או משהו, אני יודע מה אתה עושה. תחשוב יצירתית. אני חושב על בילדינג שלנו. בילדינג? אני יכול לקנות לי כובע? אבא, אני יכול גלידה? מה? אני רוצה גלידה. אני צריך רק 60 בלוק אוף דיימונד. יש לי מחר במצווה. מה זה, מה שלך? אתה רושם? רושם את המקלדת שלך יותר חזק ממני. זה קצת מוזר. טוב, תראה, תראה איפה אתה רוצה את החווה שלך. אני אתחיל לשבור פה דיוק, רק שאני לא אפול בטעות. כמו שלא קרה בכלל, פתאום. הכי טוב זה לשבור ליד זה, כי לבנות ליד... אוי שט. חצי לב, אני מת. טוב, לא נפלתי אבל. אני, אל תיקח, אני...
סלאש איילנד הום. איפה הדברים שלי? שלח לי, שלח לי, זרוק לי, משהו. תביא לי את הדברים אולי. כן. אני חושב שאנחנו נעשה סרטון אחד ארוך, ואולי אני אחר כך אחתוך אותו בחלקים או משהו. אז כי אני פרו עריכה. סבבה. מתי תחשוב איך לעשות פארם מגניבה וכאילו קטנה, כי אין לנו הרבה, ומה, איזה, ואיזה פרי הכי טוב לעשות פרי. לקחתי לך את הדרך, שנייה, רק תזוז, תזוז. אני שנייה אחזריך, אני פשוט לוקח עוד דרך ואני אשרף למוות, היה. ועוד מאוד מסוכן עליו, אז צריך איכשהו, איפה הפיקקס פה? Oh, what the fuck, גדל העץ. אתה בתוך העץ נראה לי, לא? מה? כן, אני בתוך העץ, וואו. שברתי. טוב, תחצוף את העץ או משהו. אני חושף את העץ, וואו, זה עץ גדול. די אתה עם המוח הקרימינלי שלך. מה אתה רוצה לעשות עכשיו? עכשיו אני פשוט, אני אביא לך את הדיות ותחשוב על כשהוא לעשות... לא, עם הגוד. תבנה את הקונדום, איפה אני לא רוצה. אם יהיה לך הרבה ספלינג, אם לא נצא לנו עכשיו ספלינג, זה קצת יהיה... עצוב מאוד. Forever alone fail, אז כן, יאללה. טוב, אז בוא נעשה פה בינתיים, תוריד את זה. אפשר גם לקנות עץ, אז כאילו... לא, עדיף לא, עדיף לא. יאללה, יאללה, ספלינג. ספלינג... לא יוצא שום ספלינג, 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 למה אין פה ספלינג, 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 למה אין פה ספלינג, ספלינג. יצא לי ספלינג, יצא לי ספלינג. אחד, אני אחכה, בוא נראה מי הפועל. לא, אין פועל, רגע. אחרון חביב, טוב יש לנו אחד, זה גם משהו, אז אני אשים אותו. יש לי פה את הדירט שלך, אז תחשוב איפה אתה רוצה לבנות, אם זה חוות עצים, או שאתה עושה פשוט הכל מורבה, אבל לא יודע. אנחנו קודם כל... איזה דפוק אני רואה לי. קודם נעשה את זה. לא, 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 תשים פה, אני רואה, זה יפה יותר. פה לא שווה, לא לסלע את הג'נרייטר. אבל אני רוצה לעשות עם הרבה מים, כי אני צריך מים בחווה. אז בוא נעשה את האין סוף הזה, ואז ניקח פשוט. טוב, אז תיקח את זה מפה, קודם כל. בלי ליפול. איפה נעשה? אתה רוצה פה? לא שנעשה? כן. סבבה, שנייה, אני אשמע. לא, תימלט! זה. כן, אני פשוט אשבור את זה, ואני אשים למטה, חכה. אז תזוז מהבלוק, שלא תיפול. כן, אוי, לא ליפול. לא! לקחתי, טוב. ותחליף את זה פה. אני צריך, רגע, אני אקח עוד שני הקבל שם של רק למלא את זה, שיראה סימטרי ונשבר לי, נשרף. לא! אין מים! כוסח טוק! איזה פייל, אני עומד למות. שמע, הלכנו פיילרים. פשוט, רגע, טוב, בוא פשוט נבנה את זה קודם. תביא. הנה, פיו. לא, הנה, זהו. ועכשיו תשים פה. דקה, אני... שניצל. בוא נחצוב את זה, וזהו, הג'נרייטור עובד. צריך לשים פה... לא, זה קצת מפריע לי, אבל... never mind, נעשה את זה כאן כזה. יש לך טוב. לא בסדר, אתה תחיה. הנה, זה... טוב, אני אשים את הדליים, אם אתה צריך מים, יש שלושה דליים מלאים בצ'סט. אני עדיין, אני אמשיך בינתיים לחצוב קצת קאבל. בסופו של דבר מה שנעשה זה פשוט נהפוך את כל האי לקאבל, ומאיפה שאני אצטרך נשים דיוט. אני אגיד לך איזה כיף זה לחצוף קאבלסטון, ובטח מה זה נהנים הצופים, נכון? ממש. זה אנטרטיימנט. אנטרטיימנט, זה ברור. That what she not say. יש לי ביום שני מבחן באנגלית, גם לך. אני חושב. יש לי, אני לא איתך, כי אני בקבוצה גבוהה יותר, אבל...
אני, יש לי על אנסין, פשוט רק אנסין, זהו. אנסין, זהו. אני אוהב אנסין, זה כיף. זה, אתה לא רואה כאילו. גילן סקייפ. היה לי הוא אדמין גל, אני לא בטוח, אה לא, דגות, זה שיפקות. טוב תראה, אני שנייה אחצוב את זה. אני מקווה שיש משהו למטה, מפולט. זהר, זהר, שלא טיפול פה, אני שובר פה את הזהר. אם יש לך הור, נעשה הור. אפשר לעשות, שנייה, אני רק בונה פה שנייה, אז... אני עושה וודן הור. סבבי. לא, עדיף, לא, לא, אל תעשה מיוו, אל תעשה מיוו, תעשה מקבל, אנחנו צריכים וו. פס, אני כבר עושה. פאק יו. יש עוד בעת שסטטי די. די, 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 די. שנייה שובר את זה, נשים על זה ככה. ונעשה... זר לא ליפול, אני שובר פה. אני עושה קרות ופוטייטו. אוקיי, אתם, אתם. הילה שלנו מתחיל לקבל צורה לאט לאט, סוג של קושי. טוב, בסוף יהיה לנו כזה בית פנסי כזה עם מיליון דיימונד, אז רק היה לך דיוט ככה. אם אני לא אומר להתראות בסוף, זה פשוט אני אצלם בחלקים לרוב, אני אצלם את זה בחלקים, כי זה חלקים כזה, אז זהו. שניצה. מה? פרסומת סמויה לארום. מה? מה קרה? תגיד לי שעשי. מה קרה? מוסקו איש. הם תביא לי עוד בקה. יש לי פה, כך. זה מה שעשית. במחת ציפיתי לפחות. תגיד, אני רואה בסרטונים של אנשים שליד הפיקק שלהם רשום את הדורביליטי, כמה נשאר, איך עושים את זה? מ-F3-H. מה? לא הבנתי. F3 ו-H. H, זה לא עובד. לא, פשוט מסתכלים על זה וזה עובד, זה לא עובד לי. כן, F3 ו-H, ואז תסתכל. F3, H, ולא, לא עובד. פס על לך, תהנה. אין משהו בהגדרות? נדבר לי הרומד. יש לך ווד, יש ווד, יש לנו, יופי, יש לנו ווד. טוב, אני צריך להכין... אתה להשתמש בבונגיה? לא, לא, אפשר, אבל בסדר, באמת אנחנו לא נצטרך בעתיד, אבל אפשר לעשות, אבל לא לאוכל, האם אתה עושה אז לעץ, לא לאוכל. לאוכל זה לא הכי חשוב, בינתיים. כי מקסימום אנחנו ממש רעבים, אפשר פשוט לצאת מהמפה, למות, כאילו, להתאבד. העץ בינתיים זה הכי חשוב. דוב. בגלל שמשעמם אז אני בטח אשיר, אני אשים שיר, בגלל שאין תקציב אני אשיר לכם אותו. לא! פייל. יש לי 21 קבלסטון, דקה אני אחי קצת את האיילנד. טוב, פה זה הזה שלך, זה נעשה לך. אם נהיה הייטק אז נעשה גם... מה נעשה? אפשר לעשות מלון. איזה יופי. לא, קח את הדירט, לא נפלתי מהעולם, סלש איילנד, פה מהר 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 מהר, הצלחתי, אבל הדברים שלי על הזה, יו, אבל הצלחתי להציל את הדברים, יו, בגלל שאני יכול לרשום מהר, המחשב עזר לי בסוף, שמרתי חסיד בסוף, שמרתי לי את הקירות, אתה יכול להביא לי את הקבלסטון, את הפיקאקס שלי, לפרו פיקאקס, יש פה... שיפט וקיו. זה לא לוקח לי את הכבל. יש לי רק 6 באמת. יש לי 7,355. בוא נראה מה עוד יש לנו פה. יש לנו משהו. דו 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 אבל אפשר גם לקנות דירות אם אנחנו ממש נצטרך. בוא נקנה, אני צריך להם. אנחנו צריך, אפשר. תשים פה, אין חמאס, תשים כבר את כל הסיד, יש פה שוגר, הנה יש לך פה סיד של חיטה ושל פמפקין. שוגר אין, אבל צריך.
אבל פאפקין אי אפשר לאכול. פאפקין אפשר, אם עושים פאפקין פאי. איך עושים פאפקין פאי? אני יודע, אני הכנתי פעם פעם. טוב, נלך בינתיים לשופ, תגיד מה שווה לקחת, אני בינתיים אוסף קבלסטון. כאילו, יש לנו רק את ה... שאנחנו הולכים לחור... תבדוק מה אפשר לקנות עם קבלסטון. עם בשופ. אני בינתיים אמשיך לחצוב קצת אבנים. דה אבן פרוח. דה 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 אוקיי, מצאתי משהו, יש לנו אולי. אני שמח. קבלסטון אחד ושתי דירות. אז קבלסטון אחד ושתי דירות, כמה אתה צריך? כי אני יכול להביא לך, סבבה, אבל... כמה אתה צריך דירות, זאת השאלה. הרבה. קבלסטון אחד ושתי דירות. תבדוק כמה אתה... כן, אבל זה בסדר יותר מאוחר, שאנחנו רק צריך לבנות איילנד. אפשר לעשות הרבה דברים, זה אחלה, סכם לוק. זה, עוד שבוע כזה נגיד, אוי, אתה זוכר את זה לפני שבוע. איזה לא טובים היינו. טוב, ובוא לבית, אני אביא לך קצת קבלסטון בשביל הדירות, משהו. כמה אתה צריך, אז לא יודע, אני... כמה יש לך? יש לי עכשיו 10, רוצה את כל ה-10, תביא 20 דירות, אתה מספיק? כן, תביא. כך, אני אמשיך לחצור. דוב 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 צריך אור לא הכי דחוף בסדר, אחר כך מקסים נעשה השוא אני יכול לשבור פה או לא זה לא הכי טוב חשוב על משהו רק מקסימום נקנה אחר כך טורץ או משהו אפשר באשקג... מה הוא שם אשקבב? לא הבנתי בבקשה אצלי זה הפוך, מסליחה? כן, אם זה בקום החליפי אוי, עכשיו כפור, כפור, מה זה? כולם פה ישראלים שחופרים, מה זה? אופק, איתי, עומר. כן, מה זה שמות פעלה? מי חושם את השם שלו והיא מספר? מי הנוב? אה, זה... I am from איראן. איראן, אתה יודע, מה רשום ככה בכלל איראן, אבל בסדר. פתאום תן לי בן זה קצת פייל אם אתה נכון בן זה... בגלל שאני איראני טוב, אז אני אעשה פה גם אני יכול להביא לך עוד קאבל אם אתה צריך לאשור משהו אני מתי ממשיך להרחיב את האיילנדו תראה איזה איילנד יפה יש לנו אני אגיד לך חתיך מה אתה עושה? What the fuck? לופ. אתה רוצה ליד המים לשים את הסט של דירות כאילו? כן. אז דקה, אני אשבור את ה... לא, אימא לב. תראה, תביא לי את הדירות, תראה מה נעשה. תביא את הדירות? כך. תביא שני את הדירות? זהו, לא תקע, אתה צריך רגע. תביא את הדירות. הם זוז מפה שלא תמות לי. אימא לב. אני, טוב בוא נעל זה נדלק, יש פה לבה במקרה שלא יישרפו הסיד, אז לא יודע אם אנחנו נשרף בכלל, אבל שיהיה. אנחנו לא לוקחים סיכונים ביוון. הנה, עשיתי לך פה, נראה לי מספיק לבינתיים, אנחנו לא צריכים משהו, לא, פנסי כזה. פנסי? גם תכלס אנחנו לא ממש צריכים אוכל, נכון? מבחינה... כן, אבל זה יפה יותר ככה. אחר כך נעשה איזשהו חווה יפה כזאת, איכותי. נעשה מצטון כחולה. משהו פיפ זונה. לא, אני תמיד שוכח לשים על זה, נו. אני כאילו, צריך להגיד בן פיפ, אבל אני אומר תמיד פיפ זונה, כאילו, זה לא עובד ככה. טוב, ומה אפשר לקנות עם קבלסטון? כי... רואי, צריך שהווד יגדל, יאללה. אולי אפשר לקנות בון מיל, מה אני כמה עולה בון מיל? אני הולך לבדוק. אני הולך. לא, לך אתה, אני אתן לחשוב, כן. אני הולך לחצוף את ה... לא, נשרפים לי כל שנייה קבלסטון. לא, פעם... מישהו... וואו, יש פה הרבה סקלטון. אני שמח. מה זה, פעם 20 שכבר נשחק... הקבלסטון שלי נשרף, יופי. It's not an admin, it's one of the Skytennis.
someone is trolling XD. תבדוק אם יש לקנות בון מיל, אז מקסימום נקנה. מישהו רוצה לבקר אצלנו בעיר? לא, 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 זה... לא שווה. רק אם יש לך איזה ילד בסקייפ שאתה בוטח בו, אבל אם לא, אז... איפה? אתה בוטח בבילדרים שלך? יש לי... רגע, אתה לפעמים משחק עם הבילדרים או שלא? לפעמים. כאילו באיזה גיל הם? בגיל שלך או שגדולים? בדרך כלל, לא יודע, אני 75. יהיה לנו הרבה משאבים, תקרא להם לילד שם, יבנו לנו את פיקסל שלנו. יש לנו אפשרות לקנות כל מיני עצים פה. יש בון מיל, בון מיל זה די חשוב. לא הכי חשוב, אבל זה יכול לעזור לנו. אני לא מצאת את בון מיל. תחפש. ואתה יודע שאתה יכול לעבור בין משאבים שיש וילג'ר, אז אתה יכול לראות כמה. דופ דופ דודו דופ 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 דופ. הילד שלנו כבר התרחב ברמות, אז... לא, אני כבר צמא מכמות הדיבורים שאמרתי. אנחנו צריכים בון מיל. תחזור אז לזה, לספאון. נכון, אתם יודעים ש... נכון, קוארי זה בנדר, נכון עמית? ואתם יודעים, אתם יודעים שמצאו קוארי במציאות בעולם האמיתי, ראיתי את זה בספר גיאוגרפיה. נכון עמית? אז מה, יש קוארי בנדר? כאילו, זה איפה הם מצאו קוארי? איפה יש קוארי בכלל? במציאות. יש באמת, זה במציאות, זה לא באמת שזה ככה. אבל איפה זה, כאילו? בכל מיני סלעים, כן. ומה קוארי עושה, איך זה? מה זה לא מצא? זה כאילו זכוכים. טוב, שמע, תסתכל מה אתה עושה, איפה אתה? הנה. בוא, קח את כל ה... קח את הפיקקס, תחצוב עד שיגמר, אני איך שנייה לספאון עוצר אותי עם איזה דברים יש, כי יש לי הרבה קאבל, אז מה דה פאק? אוקיי, מה דה פאק? יש פה מלא, יש פה, מה זה? יש פה איבנט של קאוז, יש לי לאגים, אני לא יכול לזוז. הקאוז עושים, הביאו לי שני סטק מבושל, ושלוש אור. יאללה, יאללה, אני לוקח, תביאו, תביאו אור, תביאו אור, חינם. אור, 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 רוצה עוד אור. אוני שט, זה כזה טרולינג מוזר. דופ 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 דופ. כמו שכולם פה עם חרבות מדיימונד שהורגים במכה. אוני שט, זה עובר פאוור הם כולם פה. Hello cow, what's up cow, how are you cow, do you want tea cow? חלב אנחנו לא צריכים, בגדים אנחנו לא צריכים, גלוסטון ודברים של גיהנום אנחנו לא צריכים, ספלינג, או יש פה ספלינג, אבל אנחנו ממש צריכים, אנחנו צריכים ספלינג? כן, סוג שם. כאילו, אני עדיף בון מיל לפי דעתי, אבל... כן, סבלינג זה גם... נראה, אם אין בון מיל, אני אקנה איזה סבלינג. כמה עולה בכלל סבלינג? אפשר לקנות גם... אפשר גם לקנות גם אפשרים. כאן, נבדוק... או, סבלינג אבל עולה בדירט, אז... אפשר לקנות... אפשר כאילו לקנות דירט, ועם דירט לקנות זה, לא? אחד, שתיים, אני קונה סאפלינג, סבבה? סבבה. בוא, הנה, הפכתי את זה ל-Wooden Planks. איפה ה... אני אעשה. לא אתה, לא זה לא אתה. פוד, אנחנו לא צריכים. זה אנחנו לא צריכים. מה אין פה? זה של ג'ונגל? לא, מה אני עשיתי? החלפתי עם ווד קאבל. החלפתי את כל הקאבלסטון שלנו עם ווד. שיט, לא אם אנחנו צריכים, לא ווד, אני צריך דירט. פאק.
אוי. טוב, לא נורא לי עצובים, יש לנו 8 אורק ווד פלנקס. יש איבנט משהו. כן, יש פה אדמין על פליי, הוא עושה איבנט, וואו, הוא זרק דיימונד, הוא זרק...